נזמין את הרב אילון שריג, ראש מדרשת תואר, ביישוב יד בנימין, בבקשה. טובים ושלום, באור החסידות, תורת הבעל שם טוב הקדוש, תורת כל עובדותינו הקדושים, תלמידי הבעל שם טוב הקדוש ותלמידי תלמידה בעזרת השם. עונה אנחנו לא ביד כיסלב עדיין, אבל uh, כדרכם של חב"ד, שעושים הכל בגדלות, עוד מזמן האדמו"ר הזקן, וכמובן, כמובן, מזמן uh, האדמו"ר האחרון מחב"ד, הרב מלובביץ', האחרון, עושים הכל בגדלות עצומה עצומה אז כמו שאנחנו אומרים כמו ששרים ופרצת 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 אז גם יד כיסלב ופרצת ופרצת כבר יתפרס על שבוע שלם בעזרת השם אולי יתפרס על כבר יותר משבוע שלם אז ברוך השם אנחנו בשבוע של יד כיסלב שבוע שחל בו ואנחנו עוסקים בעניינים חשובים מאוד ולומדים אה, יסודות גדולים ונקודות של אור מתוך תורתם של רבותינו הגדולים והקדושים, הבעל שם טוב הקדוש ותלמידיו והנושא של השיעור עכשיו, מה שאנחנו רוצים לדבר בעזרת השם והזמן קצר מאוד, הזמן קצר המלאכה מרובה והדפים בעזרת השם יועברו ביניכם, אני רואה שכבר מתחילים להעביר אותם הנושא של השיעור הוא לא רק נקודות אור מתורתו של הבעל שם טוב כי כל תורתו של הבעל שם טוב היא אור <laughs> אז איך אפשר לקחת נקודות אור מתורתו של הבעל שם טוב, הנושא של השיעור הוא נקודות אור מתורתו של הבעל שם טוב לרפואת הנפש ומה הכוונה? אנחנו נמצאים בדור, למורנו ורבנו הרב טל אומר את זה הרבה בתור אה, מישהו שהקים בית ספר לייעוץ תורני והעצמה אישית ועוסק הרבה בתחום תורת הנפש והטיפול של הנפש אז אה, אנחנו נמצאים בדור שהרב טל מכנה אותו נפשות נכאבות ויש המון המון המון, כולנו בעצם, אני לא יודע מי לא, כל אחד מה שעבר עליו, מה שעובר עליו, מה שיעבור עליו, בעזרת השם לא שיעברו רק דברים טובים עובר על כל אחד מאיתנו כל מיני דברים, ואנשים עוברים <laughs> מה שעוברים, ונפשות נכאבות, הרבה אנשים צריכים, אה, הרבה פעמים אה, איזה שהם נקודות אור, צריכים אה, ייעוץ, צריכים הכוונה, צריכים הערה, באלף, לכוון אותם ולעזור להם לצאת מכל מיני מצוקות, מכל מיני מועקות, כולנו, כל אחד ואחד מאיתנו. ובתורתו של הבעל שם טוב הקדוש, יש יסודות מאוד מאוד גדולים בתורת הנפש, ממש יסודות נפלאים מאוד וזה לא סתם, זה לא סתם. אז לפני שככה ניכנס לגופו של עניין, לגופם של דברים, נלמד קצת את הנקודות שהשתדלתי ללקט בשבילכם מתוך תורתו, מתוך ים תורתו של הבעל שם טוב הקדוש, נעשה קצת איזושהי הקדמה קצרה ונסביר על מה אנחנו מדברים. אז קודם כל צריך לדעת שהבעל שם טוב הקדוש יש לו עניין גדול עם תורת הנפש, למה? בגלל שהבעל שם טוב הקדוש הוא בעצמו אמר ויש לנו מסורת מצדיקים שהבעל שם טוב הקדוש היה קשור הוא היה חלק מסוים הנשמה העצומה של הבעל שם טוב הקדוש הייתה חלק מסוים מתוך נשמתו של דוד המלך עליו השלום אם תסתכלו במקור הראשון מתוך ההקדמה לספר דברי שלום של רבי שלומי קוסוב זכר צדי וקדוש לברכה אז אומר שם רבי שלומי קוסוב בהקדמה עיר וקדיש משמי אנכית, כן זה בלשון הפסוק מדניאל, אור ישראל וקדושו רוח אפנו קדוש השם רבן של כל בני הגולה, שר התורה אשר לו לא דומיה תהילה רבנו ישראל בעל שם טוב זכותו הגן עלינו וללאו יצא ללבב ולהלהיב ליבות בני ישראל להאיר את העולם והנה קבלה בידינו מצדיקים יסודי עולם אשר היה בבחינת נפש דוד המלך עליו השלום. זאת אומרת שהנשמה של הבעל שם דוב הקדוש הייתה בעצם הנפש של דוד המלך עליו השלום. מה הכוונה? אז למי שלא יודעת אני מניח שהיום כולם יודעים כי כבר שדות התורה הפכו גלויים והמושגים של שדות התורה כבר כולם מכירים אותם עשר ספירות ועולמות וחמשת חלקי הנשמה אבל למי שלא יודעת הנשמה שלנו ככה מוסבר ככה מובא כבר בחז"ל בגמרא במדרשים ובצורה יותר מפורשת בזוהר הקדוש, ובצורה עוד יותר מפורשת בארי הקדוש, הנשמה שלנו מחולקת לחמישה חלקים. החלק הכי תחתון הוא נפש, ואחר כך רוח, נשמה, חיה ויחידה. כן, כמו שאני חושב כבר הוזכר לפניי, אני חושב שהשיעור של לפניי, מה שהצלחתי לשמוע, היה מבוסס הרבה על חמשת החלקים האלה. נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. אז בעצם הבעל שם טוב הקדוש, הוא היה הנפש של דוד המלך. זה לא סתם... ממש פרץ באותו הדור שהרבה צדיקים, אפילו... אבי המסנגדים, הגאון מווילנה, אמר שבדיוק באותו הזמן התחילה, התחילה להעיר התחלת ההכנה, התחלת ההארה של תקופת דוד המלך, של תקופת אה, מלך המשיח, תקופת אה, עידן דוד, הזמן של דוד המלך, התחיל להעיר באותם הזמנים, בשנת ת״ק, כן, שהבעל שם טוב הקדוש היה בן 40 אז התחילה להעיר ההערה הזאת של דוד המלך בצורה מאוד מאוד חזקה והלכה והתגברה זה לא סתם שהבעל שם טוב הקדוש הזמן הזמן העיקרי שבו הוא פרץ לעולם ותורתו העירה לעולם היה הזמן הזה כי הוא בעצם ההכנה לתורת משיח זה מובא הרבה גם בכתבים שלו לא הכתבים שהוא כתב אלא בתורות שלו שתורתו של הבעל שם טוב הקדוש היא בעצם הכנה היא, היא הערה היא התנוצצות מתורתו של משיח מהערה של משיח ואם ירצה השם גם לדבר על זה בהמשך בעזרת השם ו ולכן זה מאוד מסתדר שהבלשון דבר הקדוש הוא נפש, הוא הנפש של דוד המלך, ההתחלה מתחילים מלמטה למעלה, קודם כל צריכה להתגלות הנפש, נכון? המדרגה הכי תחתונה, הנפש של דוד המלך מתגלית, אחר כך יש רוח, נשמה, חיה ויחידה בעזרת השם יתברך. מה שהוא כותב כאן, שקבלה בידינו מצדיקים יסודי עולם, אז אחד המקומות שמדבר על זה בהרחבה גדולה הרבה מאוד פעמים, זה האדמו"ר מקומרנה, שהוא ידוע שהספרים שלו הם בעצם רוב, רובה המוחלט של תורת הבעל שם טוב נמצאת בספרים האלה של האדמו"ר מקומרנה. הספר בעל שם טוב על התורה מלוקט רובו הגדול מהספרים של האדמו"ר מקומרנה. הוא נחשב מה שנקרא ספריו של האדמו"ר מקומרנה שהוא היה בדור שאחרי החוזה מלובלין אז הספרים שלו הם נחשבים כאילו הרבינה ורבאשי של תורת הבעל שם טוב זאת אומרת כמו הגמרא של תורת הבעל שם טוב רבי יעקב יוסף מפולנה, שהיה אחד מגדולי תלמידיו של הבעל, של, של הבעל שם טוב, הוא נחשב הרבי יהודה הנשיא של תורת הבעל שם טוב, זאת אומרת המשנה, והגמרא זה, זה האדמור מקומרנה. מה הכוונה? אם רוצים ללמוד את תורתו של הבעל שם טוב הקדוש בתמצית, בקיצור נמרץ, הולכים לספרים של רבי יעקב יוסף מפולנה. אם רוצים הרחבה וביאור, הולכים לספרים של האדמור מקומרנה. כן, שם נמצאים כל התורות בהרחבה גדולה ובביאור גדול ועם ובא... תוספת של משלים וסיפורים והרחבות וכולי וכולי עד כדי כך שאומרים שאם יש תורה של הבעל שם טוב שלא נמצאת בספרי האדמור מקומרנה ספק אם היא של הבעל שם טוב עד כדי כך אז יש לו לאדמור מקומרנה ספר שנקרא זוהר חי הספר הזה הוא פירוש על הזוהר הקדוש, ושם הוא כותב ככה, הוא כותב מרן הרי בעל שם טוב ורבנו הקדוש רבי חיים בן עטר, שהוא כמובן האור החיים הקדוש, שורש נשמתם דוד מלך ישראל חי וקיים, ודרך מרן הרי בעל שם טוב הוא ממש גאולה שלומה, שלמה לנפשות ישראל וכולי. על מור מקומארנא זה ידוע שבספרים שלו הוא דקדק מאוד בכל מילה. כל מילה שהוא אמר הוא ממש דקדק, הוא אמר ש, שלפעמים לא ידונו אותו על זה שהוא כותב בלשון שנראית קצת עילגת כי, כי כל מה שהוא כותב הוא כתב בייחודים וכוונות. ממש דקדק בכל מילה, ואם הוא כותב גאולה שלמה לנפשות ישראל אז הוא דייק בזה. ולמה הוא דייק בזה? מה הכוונה? ומה הקשר גם לאורח חיים הקדוש? אז במקור הבא, בעל שם טוב על התורה פרשת מסא וגם זה מובא מלוקט מתוך ספר של האדמור מקומרנה ורבנו הקדוש אורח חיים אמר עליו מרן הבעל שם טוב שנשמתו מרוח דוד של אצילות זאת אומרת האורחיים הקדוש הוא היה הרוח של דוד המלך ובכל לילה שמע תורה מפי הקדוש ברוך הוא האורחיים הקדוש כן זכינו שהוא קבור פה בהר הזיתים ורוב קדושתו אי אפשר לכתוב היה מיורדי המרכבה וגילוי נשמות ומדרגת רוח הקודש אמת ומרן הקדוש זאת אומרת הבעל שם טוב הקדוש היה נפש דוד דאצילות זאת אומרת הנשמה של דוד שהייתה שייכת לעולם האצילות, החלק הכי גבוה של נשמת דוד המלך, אז הנפש היה בעל שם טוב הקדוש והרוח היה אורחיים הקדוש. אבל שם טוב הקדוש ידע את זה ולכן הוא רצה להתחבר עם האורחיים הקדוש. זאת הייתה עיקר הסיבה שהבעל שם טוב הקדוש רצה להגיע לארץ ישראל. זאת הייתה עיקר הסיבה. הסיבה שבשבילה הבעל שם טוב הקדוש יצא לנסיעה הזאת, היא בשביל לפגוש את הקדוש ולהתחבר איתו ביחד, והיה רוצה שיתקשרו ביחד נפש ורוח. ויתגלה הנשמה וכיד האצילות ויהיה הגאולה האמיתית. זאת אומרת, הוא רצה להיפגש עם האור החיים ובהמשך הדברים פה קיצרתי, כי אין לנו זמן עכשיו <laughs> ללמוד את כל הדברים המתוקים והנפלאים, אבל בהמשך הדברים אז הדבר מקומנו מביא ממש את כל הסיפור של הנסיעה, איך שבל שינו בקדוש שלח איגרת, בהתחלה הוא שלח את הגיס שלו לארץ, ושלח איגרת אליו, ושישאל את האורחיים הקדוש אם הוא יצא לדרך, אם הוא יצליח, והאורחיים הקדוש אמר לו שיבדוק בעולמות העליונים, כל מיני דברים, ואז הוא אמר לו, אם אתה רואה ככה, אז תצא, אם אתה לא רואה ככה, אז אל תצא, והוא לא קיבל את האיגרת הזאת, ואז הוא נסע, ובדרך היו לו עיכובים עצומים, וכמעט שהספינה שלו טבעה, שבסוף הוא הבין ו ו ולא לא הצליח להגיע לצערנו הרב לפגוש את האורחיים הקדוש כי לא הייתה את רצון בדבר הזה, לא זכינו שיהיה העניין הזה. אבל על כל פנים, מה שכן זכינו, בעזרת השם יתברך, זה לתורתו של הבעל שם דוב הקדוש. גם תורת האורחיים הקדוש היא נפלאה מאוד, והסגולות שלה גם כן עצומות, גדולות וידועות. סגולה ללמוד את ספר האורחיים הקדוש על הפרשה, כולל שבת, על השולחן, בכלל, סגולה, גם סגולה לבנים, לזרע של קיימה ועוד הרבה הרבה דברים נפלאים. אבל עכשיו אנחנו עוסקים, עוסקים בתורתו של הבעל שם טוב הקדוש, אז על כל פנים אנחנו רואים שהבעל שם טוב הקדוש היה נפש, הנפש של דוד המלך, ולכן, לכן יש קשר מאוד גדול בין תורתו של, של, של הבעל שם טוב הקדוש לבין תורת הנפש, כי הבעל שם טוב הקדוש עוסק בנפש, הוא עצמו היה נפש, הוא היה מכוח הנפש ו כדי להבין מה הכוונה אנחנו חייבים להסביר כמה מילים מה זה בדיוק, מה זאת בדיוק הנפש להסביר את ההבדל בין נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה לא ניכנס עכשיו לחיה וליחידה אבל נסביר קצת מה זה נפש, רוח ונשמה אז נתחיל אולי מלמעלה הנשמה שלנו, הנשמה האלוקית ואני מסביר את זה ממש בקצרה הנשמה האלוקית שבקרבנו היא בעצם חלק אלוקה ממעל שמאיר בתוכנו היא בעצם, ככה חז"ל הגדירו אותה חלק אלוקה ממעל, זאת אומרת, כביכול, חתיכה מהקדוש ברוך הוא, כביכול, זה הלשון שהשתמשו, חלק אלוקה ממעל, מאן דנפח מדילן נפח, כן? הקדוש ברוך הוא כאילו, כביכול, הכניס בתוכנו, אמרתי שזה לא כל כך כאילו וכביכול, זה כפשוטו, הכניס בתוכנו חלק ממנו, חלק ממנו. הנשמה האלוקית שבתוכנו היא המקום בתוכנו שיודע את האמת שחושק אל האמת המוחלטת, שחושק אל הטוב המוחלט, שרוצה את השלמות המוחלטת, שרוצה את האור השלם, שרוצה את הקדושה העליונה, כן? שרוצה את הדבקות העילאית, זאת הנשמה האלוקית שבתוכנו. יש בנו גם נפש. מהי הנפש? הנפש בעצם היא הילד או הילדה הקטנה שבתוכנו. ושלא נחשוב, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, שלא נחשוב שהילד או הילדה הקטנה שבתוכנו נעלמים באיזשהו שלב כשאנחנו מתבגרים. הילד הקטן שבתוכנו נשאר בתוכנו עד מאה ועשרים, הוא לא עוזב, הוא לא הולך לשום מקום, נשאר תמיד. מה זה הילד הקטן? זה שרוצה את מה שהוא רוצה. כאן ועכשיו, זה שרוצה את כל התאוות, כל התאוות הגשמיות והנאות הגוף נמצאות שם, העצלות, העצבות, הקנאה, התאווה, הכבוד, הגאווה, השנאה, התחרות, הנקמה כל המידות הרעות למיניהם, וכל ה, הרצונות הנמוכים למיניהם, וכל התאוות והגשמיות, והנפש וה, הבהמית, וכולי, כל השמות שאפשר לקרוא לזה, זאת הנפש שלנו, כן? אני יודע שיש חלוקה בין נפש אלוקית לנפש בהמית, אז נדבר כרגע על הנפש הבהמית, כן? בסדר? בלי לחלק כרגע את החלוקה של בעל התניא, מהנפש האלוקית לנפש הבהמית, אני מתייחס כרגע לחלק, לחלק של הנפש הבהמית. זאת הנפש שבתוכנו. זאת הנפש. אז מהי הרוח? הרוח היא בעצם סוג של האח הגדול. אם נגיד, נמשיל אולי את הנשמה לאימא, שתמיד יודעת מה נכון ואומרת את מה שצריך לעשות וכולי, ויש את הילד הקטן בין השלוש, שזה הנפש, אז הנפש, הרוח, זאת האחות הגדולה, שהיא מצד אחד כבר בוגרת, וכבר מבינה איך צריך להתנהג ומה צריך לעשות ומה נכון לעשות, היא עדיין לא אימא. היא לא יודעת כמו אימא, היא מקבלת מאימא את ההוראות וההנחיות והיא מתבטלת לאימא, היא מבינה שמה שאימא אומרת זה מה שצריך לעשות. מצד שני היא כבר לא ילדה קטנה. אבל יש לה שפה משותפת עם הילדה הקטנה. כי היא לא מזמן הייתה ילדה קטנה, היא קשורה. אז היא קצת אימא וקצת ילדה קטנה. היא שומעת את האימא ומבינה אותה, והיא יודעת לדבר עם הילדה הקטנה. זאת הרוח שבתוכנו. הרוח זה הקול שבתוכנו, הקול הבוגר שבתוכנו. שמבין מה נכון, איך הוא מבין? הוא שמע מהנ כן? מה נכון? הוא שומע את... נשמה ששומע ששומעת את דבר השם אלינו, שיודעת, שמבינה, כן? והרוח שבתוכנו זה הקול הבוגר, שמבין, זה מה שצריך לעשות, צריך עכשיו לעשות כך ולא כך, צריך להתגבר על זה, צריך לעשות ככה, צריך ללכת לכאן, צריך לקום, צריך ללכת, צריך לזה... זה... זאת הרוח. זאת הרוח. יש כל מיני גישות איך צריך להתייחס אל הנפש, איך צריך להתנהל איתה. הגישה הרווחת... הגישה, אפשר לומר ברירת המחדל, כשבן אדם קצת מתחיל להתבגר ומתחיל להכיר פתאום שיש בו כל מיני כוחות כאלה וכל מיני קולות קצת לא נעימים, קצת לא טובים, קצת נמוכים, אולי הרבה נמוכים, <laughs> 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 שנמצאים בתוכו, אז הגישה הרווחת, באופן טבעי מה שרוב בני האדם עושים, זה מטאטאים את זה מתחת לשטיח, מדחיקים, מתעלמים. רוב האנשים אומרים, מבינים, שהנפש היא רק מפריעה. היא רק מפריעה. הלוואי שלא היה אותה. אם הייתי יכול, היא כמו איזה משקולת. אם הייתי יכול להתחבר לנשמה ולעוף למעלה, לשמיים, היה הכי טוב. אבל יש לי איזה משקולת, יש לי איזה אח קטן נודניק, שכל הזמן אומר, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה. אני בא ללמוד גמרא, ופתאום הוא אומר, לא, אני רוצה כוס קפה, ואני רוצה לצאת קצת להתאוורר, ואולי יש איזה מודעה חדשה בלוח מודעות, ואולי אה, יש איזה מישהו, מישהו שמדבר איזה דברים מעניינים שם ושם ושם. כל הזמן הוא מצ כל הזמן היא מציקה, האחות, התינוקת הזאת, היא מסנדלת אותי, היא שמה לי משקולות, אני לא יכול, אני בא להתפלל, אז פתאום מתחשק לה ככה, אני רוצה לקום מוקדם בבוקר, אז היא מתעצלת. כל דבר שאני רוצה לעשות טוב, היא מפריעה. מה אנחנו מבינים? אנחנו מבינים, אנחנו חושבים באופן טבעי מה צריך לעשות איתה. צריך להתגבר עליה, צריך להגיד לה לא. ועם האין של יוסף. צריך לעצור, צריך למחוק, צריך, צריך לנעול, צריך להיות תקיפים. בקיצור צריך להתגבר, צריך להיות גיבורים, זה מה שצריך לעשות. ככה אנחנו מבינים. והבעל שם טוב הקדוש מלמד אותנו שזה לא נכון, שלא ככה צריך לעשות. ואני יכול להגיד לכם, בתור הקדמה, ותכף גם נרחיב על זה בעזרת השם, שהרבה מאוד, המון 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 מצוקות נפש, ובעיות ומועקות וקשיים ולפעמים גם ממש מחלות נפש נגרמות מזה שלא יודעים את התורה הזאת את הנפלאה הזאת המכוננת הזאת של הבעל שם טוב הקדוש. בואו נסתכל מה אומר הבעל שם טוב הקדוש. אומר הבעל שם טוב הקדוש וזה נמצא בספר תולדות יעקב יוסף פרשת חוקת. שמעתי ממורי אומר רבי יעקב יוסף שמעתי ממורי הבעל שם טוב הקדוש פירוש הכתוב כי שבתי דרכיי, והשיבה רגלי אל אדבותיך. והעניין, כי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. רצה לומר, שלא יהיה בטוב ההוא שום פנייה וחטא, זה אי אפשר. שימו לב, אומר רבי לשנדוב הקדוש, אין צדיק בארץ, זה פסוק, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, כן? אז אנחנו מבינים שאין אדם שעובר את המאה ה-20 שנה בעולם הזה בלי לחטוא. לכאורה זה קצת קשה, איך יכול להיות? הרי יש כאלה שמתו בעתיו של נחש, בעתיו של נחש, נכון? כמו האישה יביא דוד. יש כאלה ש... שנכנסו בחייהם לגן עדן, יש כאלה שלא חטאו מעולם, לכאורה, נכון? אבל חז"ל אומרים את זה, וזה פסוק מפורש, אדם אין צדיק בארץ שעשה טוב ולא יחטא. לא ניכנס לזה כרגע, אבל אומר הבעל שם טוב הקדוש פירוש אחר, והוא אומר, רצה לומר, שלא יהיה בטוב ההוא שום פנייה וחטא, זה אי אפשר. מסביר הבעל שם טוב הקדוש, מה זה אדם אין צד אי אפשר לעשות, וזה הכוונה בהתחלה של העשייה, טוב מושלם. אלא, ובער, כי כשיעשה טוב בלי שום דבר רע, מתגרה בו יצר הרע. תראו, זה לא אני אומר, זה שם טוב הקדוש אומר, הוא היה הקדוש עליון. <laughs> תראו מה הוא אומר. כשיעשה טוב בלי שום דבר רע, מתגרה בו יצר הרע. מה שאין כן, כשרואה היצר הרע שיש בו תערוב את חלק היצר הרע, מניחו והולך לו ואז גומר הדבר ויעשה לשמה אחר כך וזהו שאמרו ישראל גנבים וכולי מה זה מה, זה, מה שאמרו ישראל גנבים זה גמרא מסכת עבודה זרה כמו שכתוב כאן והגמרא כתוב רוב ישראל רוב גן וישראל נינו, רוב הגנבים הם עם, עם ישראל <laughs> רוב הגנבים יהודים אז באמת הגמרא מדברת לעניין הלכתי מסוים ובאמת הרבה קולמוסים נשתברו להסביר מה הכוונך יכול להיות רוב הגנבים ישראל וכולי וכולי אבל השם טוב הקדוש מסביר את העומק של הדברים. הוא אומר יש לישראל, איזה, לעם ישראל יש, לה, יש להם איזושהי ערמומיות שגנב צריך אותה הם גונבים את דעת היצר הרע כן כמו שעכשיו אנחנו עוסקים בפרשות עם יעקב אבינו אנחנו רואים את כל מה שהיה איתו עם לבן אז כתוב שיעקב אומר לרחל שהוא אחי אביהו, וכי אחי, אחי אביהו. אז מובא שם בראשי, ראשי מביא את חז"ל, שיעקב אבינו אמר לה, בעצם רחל אמרה לו, תשמע, אתה לא תסתדר עם אבא שלי. אבא שלי הוא הרמאי הכי גדול בעולם. אין רמאי יותר גדול ממנו, הערמומי, הנחש, השועל הכי גדול שיכול להיות בעולם. הוא אומר ליעקב אבינו, אל תדאגי, אחיו אני ברמאות. אחיו אני ברמאות, זאת אומרת אני, מה אתה יעקב איש תם אומרים עליך, לא יישב אוהלים, אתה איש תם, <laughs> אתה, אתה הצטיינת במידת התמימות, <laughs> אתה צריך להיות הכי תמים בעולם, איך, בסדר, שנ... נכון, אני תמים כשצריך להיות תמים, ואני רמאי כשצריך להיות רמאי, מי שצריך לרמות אני מרמה, אם מי שצריך לי ללכת עם עיקש, תתעקש, ואם נבר תתעבר, כן, אני הולך, אם מי שצריך ללכת בעקמומיות, אני הולך בעקמומיות, אם מי שצריך ללכת ביושר, אני הולך ביושר. זאת אומרת, אני יודע, אני גם חריף לרמות. יש לי את החריפות הזאת, רק אני לא משתמש בה כשלא צריך. אז זה הכוונה, ישראל, אנחנו בני ישראל, יעקב אבינו, אנחנו, יש לנו את החריפות הזאת, הערמומיות הזאת, ואנחנו צריכים להשתמש בה מתי שצריך. אומר הבעל שם טוב, מתי אנחנו משתמשים בה? כדי לרמות את היצר הרע. מה הכוונה? על מה מדובר כאן? כי צריך לגנוב דעת היצר הרע בכל דבר מצווה. וזהו שאמר... חישבתי דרכי וגומר. רצה לומר, בכל דבר מצווה או קדושה, בהתחלה חישבתי דרכי להנאתי הגשמי, ואחר כך, ואשיבה רגלי אל אדבותיך. רצה לומר, רגלי, ההרגל שהורגל שלא לשמה, אז עשיתי לשמה. וזהו שאמר חצות לילה אקום, רצה לומר לתועלתי הגשמי, אני אקום, בשבילי, כי מיד שהתעורר משנתו לשם שמיים, אי אפשר כל כך מנקל. אלא חצות לילה. עקום לצרכיי, ואז בדברי הטבע יכול להתגבר על הטבע שנת חצות. מה הכוונה? מה מדובר כאן? הבעל שם טוב הקדוש מסביר כאן יש פה יסוד כל כך כל כך כל כך חשוב. אומר הבעל שם טוב הקדוש אם אתה חושב שאתה יכול לעשות את כל מה שאתה עושה מההתחלה ועד הסוף אך ורק לשם שמיים נפול תיפול. אתה לא תצליח אין דבר כזה בעולם אין דבר כזה בעולם, אומר הבעל שם טוב הקדוש. אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, אין טוב בלי שישתתף איתו הרע. מה זאת אומרת? נותן פה דוגמה, כן, של אדם שרוצה לקום, לקום בחצות. יש אנשים כאלה שהולכים לישון מוקדם, וקמים, עושים תיקון חצות, קמים חצות לילה, עושים תיקון חצות בבכייה, ואחר כך... עוסקים בתורה או בשדות התורה, דור הבוקר, הולכים למיקווה, מתפעלים ותיקים ואשריהם ואשרי חלקם, בזוהר הקדוש נאמרו מעלות עצומות ונפלאות על מי שעושה ככה. על מי שלומד בחלק השני של הלילה, שרוח הקודש אחר כך מקשקשת לפניו, וחוט של חסד משוח, משוח עליו ביום, ודברים נפלאים ועצומים, הוא נכתב בפמליה של מעלה, וכל פמליה של מעלה מקשיבה לקולו, ודברים נפלאים מאוד נכתבים בזוהר הקדוש. עכשיו בן אדם קורא את הדברים האלה, הוא אומר, וואו, אני גם רוצה. הוא מחליט, הלילה אני קם חצות. אני משתוקק, מתאווה גם. להיכתב בממליה של מעלה, שישמע קולי, לעשות נחת רוח לשם יתברך, שם ייחוד קודשא בריך הוא שכינתה, אני גם רוצה, אני גם גם רוצה לקום, לבכות, להצטער בצער החורבן, על צערם של ישראל, צער השכינה, להשתתף עם השכינה הקדושה, אני גם רוצה. אשר אב אשרי חלקום היה יותר נפלא מזה. אבל שם דב הקדוש במקום אחר, בפרשת בית חיים ממש כותב את זה מפורש, אבל שם דב הקדוש אומר לו, ממש מבטיח לו, אתה לא תצליח. אתה לא תצליח. אומר לו, אתה יודע מה יקרה לך? אתה תקום, שים שעון מעורר, תתעורר, ותהיה כל כך עייף, העץ ירעפיל עליך כבדות, ולא תצליח לקום. אין מצב. אין מצב. מה זה אין מצב? אני מחליט, אני, אני גיבור, אני כובש את יצרי, אני מחליט. לא לא, לא, לא. אתה חושב שאתה יותר חזק מהעץ הרע שלך? בגמרא כתוב אחרת. אתה צריך לעשות את המלחמה בתחבולות. אם אתה לא עושה את המלחמה בתחבולות... אתה לא תצליח, אתה לא יותר חזק. אתה צריך לעשות את זה בצורה שהשם יתברך לימד אותנו איך לעשות את זה. אז איך? אז מה אני עושה? אומר הבעל שם טוב הקדוש, למה אתה רוצה לקום? כי אני רוצה קדושה וטהרה, כי אני רוצה דבקות בשם יתברך, כי אני רוצה... נפלא, מצוין. ומה עם הנפש הבהמית? מה היא רוצה? מה היא מקבלת כאן? היא מקבלת משהו? מה אכפת לי ממנה? שלא תפריע לי. אהה, לא אכפת לך ממנה? תכף תראה, שבלעדיה אתה לא יכול. היא תראה לך. היא תקטרג. מה זה תקטרג? היא תפריע. היא תפריע. התינוק יתחיל לצרוח. אם לא תיתן לו מוצץ, אם לא תיתן לו איזה סוכריה אם לא תיתן לו איזה משהו, הוא יצרח ויצרח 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 ויצרח, אז שלא תהיה מסוגל יותר להתעלם. אין. אתה צריך, אתה צריך לתת לו משהו גם כן. מה זה המשהו הזה? מה בא לך? מה אתה אוהב? כל אחד יודע שגם כשהוא מאוד מאוד עייף, אז יש דברים שאם הוא יעשה אותם, פתאום תפוגע עייפות. יש אחד שאם הוא יראה איזה סרט, יש אחד שאם הוא יקרא איזה ספר, יש אחד שאם הוא, אה, אה, לא יודע מה, יעשה איזה מקלחת, אה, יעשה איזה ריצה, איזה הליכה, יאכל איזה משהו, איזה פיצה, איזה לא יודע, איזה שוקולד, איזה, כל אחד לפי מה שהוא אוהב, איזה חסה, כל אחד לפי מה שמדבר אליו, כל אחד יודע ש, שברגע... שהרבה פעמים כש, כש... גם כשהוא מאוד עייף, אם הוא יעשה איזה משהו ש, שהוא נהנה ממנו מאוד, העייפות תפוג. למה היא תפוג? למה היא תפוג? כי העייפות זה הגוף שבא להפריע לך לעשות משהו שהוא לא נהנה ממנו. אבל אם הוא כן נהנה, הוא לא מפריע לך. הוא לא מפריע לך. אז כשאתה קם, תכין לעצמך ותגיד לעצמך גם כן, אני קם כי זה בריא. זה בריא. אני רוצה לקום, לעשות מקלחת, איזו מקלחת טובה, לצאת לאיזה ריצה, לאכול איזה משהו, לא יודע מה, כל אחד לפי מה שזה, זה טוב, זה בריא, זה ממריץ מחזור אדם, זה, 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 זה לא יודע מה, זה, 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 זה מחזור השינה של האדם, הוא יותר בריא ככה בכל... וכו', בשביל זה אני רוצה לקום. ואז כשתקום, אתה וכ... תראה, קודם כל שלא יהיה לך קשה. יהיה לך הרבה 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 פחות קשה, 95 פחות קשה. כשתרצה לקום בשביל איזה, איזה עניין גופני, איזה תועלת גופנית, תהיה לך הרבה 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 פחות קשה. אז תקום, ואז, יש אומרים, תעשה את הדבר, את הדבר הגשמי שרצית לעשות, קח כמה שיקח, עשר דקות, רבע שעה, חמש דקות, שתי דקות, ואז, תגמור איתו, תקברר, תקברר אני, אתה כבר ברעננות, תמשיך הלאה, תיקון חצות, זה כל מה שצריך. מצוין. יש אומרים אפילו לא תצטרך לעשות את זה כבר, תקום בשביל זה אבל כבר לא תצטרך לעשות את זה, אבל זה אני חושב יותר מדי רמאות. <laughs> למחרת כבר היצר הרע לא, כבר לא פראייר, הוא יגיד אתמול עבדת עליי, אז אני כבר מבין שלא. אבל אם הוא כן מקבל את שלו, אם הוא כן מקבל את מה שהוא רוצה, הוא כן נהנה, אז אין לו שום בעיה. אין לו שום בעיה. הוא אומר מצוין, אני מקבל את שלי, אני נהנה. מצוין. אולי אפריע לך. זה יסוד כל כך חשוב. כל כך, כל כך חשוב בעבודת השם, כל כך הרבה אנשים פשוט מוחקים את, היצ... את, את הנפש הבהמית שלהם, מוחקים את הגשמיות שלהם לגמרי. ועל זה אמר, הם אומרים, יש יצר רע, צריך לשבור את היצר רע, נכון? על זה אמר רבי מיקולסק באמרותיו השנונות, בטח אתם מכירות, מי ששובר את היצר הרע, יש לו שניים. <laughs> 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 היצר רע מתח... מתחזק פי שניים. מי <laughs> ששובר משהו יש לו שניים, נכון? שפור את העץ הרעש שלך שניים, זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה, אתה צריך לפייס אותו. כמובן, תראו, יש דברים שאסור, מה שאסור אז אסור. לא מדברים על זה. אם העץ הרע מפתה אותך לעשות משהו אסור, אסור. גם על זה, דרך אגב, הבעל שם דבר הקדוש מדבר. כשהעצ... מה קורה כשהעץ הרע מפתה אותך לעשות משהו אסור? איך, איך, איך אה, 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 מטפלים בזה? איך מתעסקים עם זה? מה עושים כשעץ הרע מעלה עכשיו דברים שאסור לעשות אותם? איך אני מתקן את זה? איך אני צריך להתייחס לזה? האם זה אומר שאני רע? זה הנקודה הבאה שאנחנו רוצים לדבר עליה, אבל רק נראה פה, כהמשך לדברים שאמרנו עכשיו, עוד, עוד נקודה, בלקט אמרי פנינים. גם זה מאדמור מקומרנה בשם הבעל שם טוב הקדוש ואמר הרב הקדוש מורנו ורבנו יצחק מדרעביץ' זכרו לחיי העולם הבא רבי יצחק מדרעוביץ' היה יותר מבוגר מהבעל שם טוב הקדוש הוא היה תלמיד חבר של הבעל שם טוב הקדוש ורק בסוגריים הוא בא כאן זה האדמור מקומרנה זה לשון האדמור מקומרנה מה שאני מקריא פה בסוגריים וזה נקודה גם כן מאוד מאוד חשובה עליו אמר הבעל שם טוב שנתנו לו משמיים נשמה קטנה אשר כמעט אין בדור זה נשמה כזו אבל הוא הגביה אותה למעלת התנא רבי שמעון בר יוחאי. כן, הביא בספר אגרא דה פירקה, עוד כ"ט, אגרא דה פירקה זה ספר של רבי צבי אלימלך מדינוב, והוא כותב שם שהוא קיבל את זה במסורת, כן, מרבותיו, שהם קיבלו מרבותיהם, עד הבעל שם טוב הקדוש, זה דור שלישי, הוא היה בערך דור שלישי רביעי לבעל שם טוב הקדוש, זה דבר מבהיל. אני אומר את זה בסוגריים, זה לא נקודה שנוכל להרחיב בה עכשיו, כי אי אפשר להרחיב בכל הנקודות, אבל זה דבר מדהים. וגם זאת נקודה מאוד מאוד חשובה שמובאת פה, ממש ככה, אגב אורחה, לפעמים אנשים מתייאשים, לפעמים אנשים נחלשים, לפעמים אנשים מתחילים לעבוד את השם יתברך ורואים שיש להם קשיים ושיש להם משיכה לכל מיני דברים לא טובים ושיש להם כל מיני נמיכויות למיניהם אז הם אומרים, יש את הצדיקים הגדולים, הם היו מהאצולה, מהאריסטוקרטיה היהודית הם היו, איך, יש כאלה שאומרים, אצל הגויים אומרים דם כחול האצולה אז אצלנו, אצלנו אומרים הם היו נשמה גבוהה נשמה גבוהה אני נעבך נשמה מאוד מאוד נמוכה בקושי מגיע לגובה של הגרגירי חול שמתחת ל... לא יודע איפה נשמה מאוד מאוד נמוכה כנראה אני רואה לפי המדרגה שלי אבל הם היו נשמות גבוהות ואז אנשים בגלל זה נשארים נמוכים כל החיים לא מאמינים בעצמם לא מאמינים בכוחות וביכולות שלהם זה גם טעות